שלום, שמי יהודית בן סהדון, בעלת חברת דאבל צ'ק אופיס, שירותי ניהול משרד לעסקים. התחלתי את התהליך שלי עם חברת מילוף עסקי, תהליך של ייעוץ עסקי פלוס מיתוג בתור חברה חדשה. קיבלנו מעטפת שלמה שכוללת מא' ועד ת', מ-0 ל-300 קמ"ש בשלושה חודשים. היה מדהים, היה נהדר, קיבלנו כל מה שאנחנו צריכים. מה שאתם רואים פה זה התהליך המיתוג שלנו. קיבלנו קטלוג מאלף שמספר לנו מאלף ועד תף. בואו אני אראה לכם מי אנחנו, מי החברה. הנה אני, זה השירותים שלנו, לקוחות ממליצים, והאליפות הזאת נעשתה על ידי יהודה, שהוא אחד מאנשי הצוות של חברת מינוף עסקי. כמו שאמרתי לכם, היה לי חלום לפתוח עסק לשירותי ניהול משרד. חברה טובה שלי, אודליה, שהיא גם שותפה שלי לעסק, ככה הגשימה לי חלום. הפגישה אותי עם חברת מינוף עסקי בראשות עמית היקר, וזהו, יצאנו לדרך. אין מה לומר, שלושה חודשים אינטנסיביים של עבודה, הרבה החלטות לקבל ולא פשוטות, אבל היינו יד ביד עם הליווי של עמית ואורן הנהדר, צוות שלם רק פה בשבילנו. אין מה להגיד, אין, היה פשוט מקסים. ברוך השם, עכשיו העסק כבר קרה מור וגידים, יש לנו כבר לקוחות, יש המלצות, העסק עובד, ואנחנו מפנים קדימה, נכבוש עוד יעדים, להגיע לעוד פסגות, וממליצה לכולם.